זהו, אתה קולט? מה זהו? שבוע עם הילדים סגרנו בתאילנד. תאילנד! כמה וואי, רציתי, אין כמו תאילנד, אין איזה תאילנד. כיף לך. אבל רגע, ביטוח. כולם שואלים באיזה אי, אתה היחיד ששואל. עזוב, אי, מה זה משנה איזה אי? ביטוח. יש ביטוחים מכל סוג, אל תדאג. כבודה, ביטול, הכל. הכל. אין, הכל. סגור תרופות. אין שום דבר אלוף, שפספסנו. אז אתה לא צריך אותי. שום דבר. טוב, אז אולי להיום כן. בואו נתחיל. שלום וברוכים הבאים לתוכנית מנות ומניות. אני ישראל עטיה, מנכ"ל המרכז לתכנון פיננסי, ואיתי נמצא השף עומר מילר. איזה כיף להיות פה, תמיד. איזה כיף שלך כיף. היום בפרק טעמים ותשואות נבין איך סבלנות, תחכום וחשיבה יצירתית יכולה להניב לנו כסף. ואני הולך להכין לך מנה שהיא כביכול, אתה יודע, אמורה להיות פשוטה, אבל נעשה קצת תחכום, קצת נשחק איתה ותראה איך מקבלים מנה מהודרת. אל תסבך אותנו. מבטיח אני טוב לך שזה במספרים. יהיה פשוט לגמרי. תודה רבה. אז אני אסביר על מוצר מעניין שנקרא IRA. תישארו איתנו, תרוויחו. אז בואו למטבח גם. אתה מזמין אותי אליך? תמיד. אמרתי לך מוצר פשוט, נקניקיות, נכון? נקניקיות זה הכי פשוט שיש. הכי קל מוצר שיש לכולם בבית, אבל עם טיפה משחק, פתאום הופך להיות גורמה, כמו שאומרים להגיד. כמה אפשר לסבך נקניקייה? הנה, עם ארמונים, ועם תרד, וקצת עירית, ואני לוקח אותך בשניות לאיזה פריז כזה, לשבת על קדרה. מתאים לך? אני מתחיל להריח את הריח. אבל איך ארמונים, תרד, קשור בכלל לנקניקייה? קודם כל, כשבונים מנה, אתה חושב על טעמים, והדברים פה כן מתחברים ברמה של הטעמים. אנחנו פשוט, לרוב, נשארים בעולם הסגור והמאוד מצומצם שלנו. הנוח שלנו. והנוח, מהפחד, מחששות לא להסתבך. וכשאומרים לנו את המילה גורמה, או כל מיני שמות שמפוצצים של תבשילים, זה מבריח אותנו. נכון. וחבל, כי זה נורא פשוט להכין את הדברים האלה, ואתה מקבל באמת מנה של מסעדה. כמה זמן לוקח לך לחשוב על בניית מנה כזו? כי אני לא הייתי חושב בחיים שאפשר לערבב ארמונים, נקניקייה, תרד, ולא יודע מה אתה הולך לעשות לנו פה היום. זאת העבודה שלי. כמה זמן לך לוקח לבחור דברים בתחום הזה שלך? האמת, אתה לקחת את זה פה רחוק ובאמת מתחכם לנו את המטבח, כי אני מקסימום הייתי שם את הנקניקייה על המנגל 5 דקות ומסיים עבודה. IRA, שמעת על זה, עומר? לא. לא שמעת על IRA? שמעתי בחבר'ה מהאירלנד, אני... לא IRA הזה. אני מדבר על IRA, על ניהול קופת גמל בניהול אישי. כמו שאפשר לקחת נקניקייה ולעשות אותה בצורה הכי פשוטה, אבל איך אתה אומר, לא מתוחכמת? אני רוצה להגיד לך ולצופים על מוצר מגניב שנקרא IRA, שאפשר לקחת את הקופת גמל הישנה, המסורתית, העתיקה, מה שנאמר, להכניס בה קצת טעמים, קצת תחכום, אבל בסוף... למה אנחנו צריכים תחכום בקופת גמל? בהשקעות חייב תחכום, במיוחד בזמנים האלה, שאתה רואה שגם שוק ההון, גם עולם הנדל"ן וגם העולם האלטרנטיבי, לא בדיוק איתנו. אתה יודע, כל שנה משהו אחר משתנה. אז אני בעד גיוון, אני בעד פיזור, אבל הגיוון והפיזור צריך להיות מתוחכם. אוקיי, תן לי דוגמה לתחכום. אני אתן לך דוגמה, משהו שהוא לא מתוחכם. אוקיי. דווקא הפוך. כולנו יש לנו קופות גמל, קרנות השתלמות, פנסיה. נשמע מפוזר, נכון? זאת אומרת, אם אני בא לשאול אותך, עומר, איך אתה משקיע? תגיד לי, יש לי פה, יש לי שם... יש לי יועץ פיננסי. עזוב אותי, נניח שאני נמצא בתאילנד עכשיו, אוקיי? ושואלים אותך את השאלה הזאת ואני לא זמין בגלל הבדלי השעות. מה אתה עונה? אז יש לי את הקופת גמל, את ההשתלמות, אני מסודר. מה אנשים לא שמים לב? שזה אותו דבר. קופת גמל זה שוק ההון. קרן השתלמות זה שוק ההון. פנסיה זה שוק ההון. כן. אז אנשים לא באמת מפוזרים, לא באמת מפזרים את הכספים בסגמנטים של השקעה. אני חייב לומר שהריח של הבצל זה מדהים. כבר עושה לך תחכום. כבר עושה תחכום. ראיתי איזה בדיחה של איזה רבנית פעם, אמרה, אם את רוצה שבעלך יהיה מרוצה, 5 דקות לפני שהוא בא הביתה, שימי בצל על המחבת והוא ירגיש כאילו שעשית משהו. זה באמת עושה את העבודה. טוב, אז יש לנו פה בצל עם נקניקיות. בצל ונקניקיות, עד פה פשוט נורא. נכון. קל נורא. עדיין לא הכנסת את התחכום. אז תראה, לגבי... נכנסו את הטעמים קודם. את הטעמים. עכשיו הטעמים נכנסו. לגבי התחכום, אז אני הייתי רוצה להכניס לתוך קופת גמל גיוון של סגמנט. אפשר להכניס בקופה המסורתית הישנה אפילו נדל"ן. יש קרנות אלטרנטיביות שמשקיעות בנדל"ן בארץ, בחו"ל, משקיעות בתחום האשראי, חוץ ה-P2P מה שנקרא, וכו' וכו'. אפשר לקחת את קופת הגמל הזו, להמיר אותה לניהול אישי, ליהנות מיתרונות מיסוי, שתכף אני אסבך אותך עוד יותר. אוקיי, אני בינתיים מסבך אותך פה עם הרמונים.
שזה, אגב, זה כבר נראה מדהים עוד לפני שטעמתי, כי זה מעניין. תראה, זה בנגיעה קטנה, זה אותו דבר שכולנו מכירים, נקניקיות ובצל, אין טעים מזה. זה נגיעה קטנה ככה של הרמונים, נגיעה קטנה של תרד, שאתה לא צריך אפילו לעשות שום דבר פשוט. התרד לא נהרס שהוא על המחבץ? זאת אומרת... חלילה. לא? המרכיבים שלו נשארים? זאת אומרת, אפילו בריא יותר. הוויטמינים? באמת? כן. מדהים. זה למשל חידשת לי. אז אותו דבר אני רוצה לעשות עם אנשים. אותו דבר אני ממליץ לאנשים. אל תיקחו לדרך רק הדרך המסורתית, הפשוטה והקלה. לפעמים, כן, צריך קצת לסבך את העניינים. צריך להוסיף תחכום, אבל תעשו את זה עם איש מקצוע. כי לעתים שעושים את זה לבד, אגב, גם עם אנשי מקצוע לא מקצועיים, אוקיי? אז אתה יכול לסבך את זה בצורה שהיא שלילית. כי אפשר גם להפסיד מזה כסף, בדיוק כמו באתי לשאול, התחכום הזה לא יכול לעלות לנו גם כסף? אם בונים את זה נכון, כמו שאתה בונה את המנה הזאת נכון, אני מאמין שאתה מודד את המרכיבים ואתה יודע מראש מה באת להכין. אותו דבר בקופת גמל. עכשיו, מבחינת היתרונות, שים לב שבקופת גמל ישנה, מסורתית, אין מיסוי. זאת אומרת, אם בשוק ההון או להשקיע בקרן אלטרנטיבית, אתה משלם מס של בין 15 נניח ל-25%, אז בקופות גמל הישנות אין מס. אוקיי? עד שנה מסוימת שנכנס החוק אין מס על רווחי הון. ולכן, אם אתה מגוון, מכניס מוצר שהוא ממוסה, למוצר שהוא לא ממוסה, מה קיבלנו פה? נו, למד אותנו. IRA. ניהול קופת גמל בניהול אישי. היית עושה את זה? אני אמרתי לך, באש ובמים אחריך, אבל אני כן מודה שבעולם שלך לפחות, אני חושב שאני מרגיש מה שאנשים מרגישים בעולם שלי, שהתחכום יכול להיות נורא להלחיץ, כאילו בלי שמישהו מלווה אותך צעד צעד. בגלל זה צריך איש מקצוע, ותדע לך אני רואה מזג יין, אני רק מוסיף לנו פה. אז אני לא אפריע לך עם היין, אני אמזוג לנו תכף. אתה לא מפריע לי. תראה, אני אסבך אותך גם. המנה הזאת זה בעצם מנה של סוג של נקניקיות מטוגנות, שזה כמו סופריטו של בקר מצד אחד, זה כמו פריטטה ספרדית, זה כמו שקשוקה אם תרצה. נשמע סקסי, מוכרח לומר. אף פעם לא חשבתי שנקניקיה יכולה להיות סקסית. שובר לנו קצת ביצים מלמעלה. איך אמרת? סופריטו ו... זה יכול להיות סופריטו ופריטטה. גם לנו יש מיני מפחידות, מה אתה חושב? לא רק לכם. אבל בסוף אתה מבין כמה זה פשוט. ובאמת בהשקעה קטנה ומחשבה, אולי זו המילה הכי חשובה, אתה מקבל מוצר אחר לחלוטין, שהרבה יותר מתאים לך. נכון. אתה סיבכת אותי עם המילים שלך? אתה מסכים לסבך אותך בעוד מילה? תמיד. תיקון 190, מה אומר לך? שום דבר. שום דבר. אז בינתיים אני אמזוג לנו יין, בסדר? מה זה? להשתחרר שאתה שומע את המילה תיקון 190. אני רק שומע תיקון 190, אני לא מרגיש טוב. אז בוא נתחיל שתיקון 190 מתאים לרוב למי שעבר את גיל 60, תתכונן. מה זה? אני צעד משם. זה יקרה בקרוב. אוקיי? צריך להיות בין 60 ומעלה, וצריך שתהיה לו פנסיה מעל 4,850, אוקיי? זה עניין של תיקון 190 למי שזכאי לכך. תיקון 190 נותן לנו פתרון מיסוי מדהים. במקום להשקיע בשוק ההון בצורה ישירה, בתיק השקעות, ניירות ערך כאלו ואחרים, ולשלם 25% מס על כל קנייה, על כל מכירת נייר ערך ברווח, אתה יכול להפקיד את זה לתוך קופת גמל, זאת אומרת, אתה משקיע בניירות ערך בתוך קופת גמל, במסלולים מובנים מראש, ותשלם 15% מס נומינליים. מדהים. תודה. וזה רק מגיל 60. אתה יכול להשקיע גם מהגיל שלך היום, שאני לא אגלה אותו, אבל אתה תוכל לפרוע את הצ'ק... 23. 22 וחצי. אתה יכול להשקיע מהגיל שלך היום, אבל לפרוע את הצ'ק, מה שנקרא, לקבל תכלס את ההטבה, שתעמוד בשני התנאים שאמרתי. עכשיו, סיבכת אותנו עם שני מילים, פריטטה פריטטה וסופריטו. וסופריטו. אז תשתכר גם אתה כדי... לחיים, בריאות, הכי חשוב. אמן. כסף יבוא אחר כך. עם יצירתיות הוא יבוא. עם יצירתיות ותחכום. זהו, כל מה שיש לנו עכשיו זה את התבשיל שלנו, שזה תבשיל נקניקיות, אתה חייב להודות שהוא נראה מפנק אני גם את זה רוצה להריח. ומרשים. ועוד שנייה הביצים שלנו כאן. אספת צ'ילי? אספתי צ'ילי ואורגנו, לקחתי אותך לכל מיני כיוונים קצת אחרים. אתה רוצה שאני אסבוך אותך עם קיצוץ שלי קצת עירית מלמעלה? לך על זה, אתה כבר... אני צריך ללמוד את המנה הזאת בבית, להתקשר אליך. למדתי ממש לאט, למרות שבטח אפשר לראות את זה אצלך באינסטגרם. אצלי הכל אפשר לראות באינסטגרם, הכל גלוי וחשוף. האינסטגרם שלך פעיל
זה כיף לראות אותו, כי ככה לומדים לבשל לאט-לאט ובתהליך בטוח. מה עם האינסטגרם שלך? האינסטגרם שלנו עכשיו הוא מה שנקרא יותר מקצועי, פתחנו אותו לא מזמן, והאינסטגרם הזה הולך להיות מפוצץ בחומר מקצועי, אבל בחומר מקצועי נגיש. אנשים בבית רוצים להבין ורוצים לדעת הרבה יותר על שוק ההון ועל מניות ועל השקעות ועל חסכונות. ואנשים... אבל, אתה יודע, חשוב לי להעביר גם מסר, לא כל מי שמדבר את המילים שאנחנו שומעים, מניות, חסכונות וזה, ולא באמת הוא בן אדם, איש מקצוע. צריך לברר שאנחנו מקבלים את המידע המקצועי ממישהו מהימן, שיש לו רישיון של משרד האוצר, מישהו שעבר הכשרה מספקת. לא כל אחד שאתה יודע, שאומר שהוא איש מקצוע ובסוף הוא בלי התעודות המוסמכות. זה חשוב. חשוב מאוד. כמו שאתה שף עם קבלות, מסעדות, אז חשוב לי לקבל את ההמלצות שלי ממישהו כמוך. אבל אני חוזר רגע לתיקון 190. כן. אני רוצה לסבך את זה עוד קצת. להפקיד, תראה מה זה, איזה יופי. יכולנו לקחת כסף פרטי. נניח שיש לך 1,000,000 שקל פנוי. טוב, בבוקר ישראל, 1,000,000 שקל, מה עושים איתם? כל בוקר אני ככה. הלוואי. פעמיים בשבוע מספיק. ישראל, יש לי 1,000,000 שקל, מה עושים איתם? אז אפשר בעצם לקחת את אותם 1,000,000 שקלים, במקום להשקיע בצורה ישירה עם הבנק או עם איזשהו תיק השקעות כזה או אחר, אתה מפקיד לקופת גמל, הופך את זה לתיקון 190, הופך את זה ל-IRA, אתה זוכר את הסדר? זוכר. וב-IRA אתה יכול לפצל בין סגמנט של שוק ההון, נדל"ן ועולם אלטרנטיבי, ואז פתחת פה עולם השקעות מדהים, שאתה גם מפזר את הכספים לסגמנטים שכנראה לא יכולת, גם בדמי ניהול דמי ניהול נמוכים, וגם במס נמוך יותר. אתה מדבר על זה בהתרגשות כמו שאני מדבר על שקשוקה. וואו, אני מתרגש שאני מדבר על פיננסים. באמת, זה מדהים. זה מדהים. ובאינסטגרם שלך, שזה יופיע כמו מתכון, כי יש גם מתכון להצלחה ולחיסכון. לקחתי. כמה זמן זה צריך להיות על ה... זה בעוד 3 דקות אנחנו שם. אתה נותן לי 3 דקות? כך גם 4, והביצה צריכה להישאר באיזה מצב... הצהוב, החלמון, יישאר נוזלי ורך. נוזלי? כמו שאנחנו אוהבים. החלבון נקרש לו לאיתו, מה שנקרא. זה מנה שהיית מכין לצהריים או לערב? זה מנה שכשאני חותך את הנקניקיות לרצועות בגלל הילדים, אני מכין להם את זה הרבה בצהריים, הם מתים על זה עם הביצה, אבל זה מנה שלי אין שעות לאוכל. אני אוכל כשאני רעב, בלי קשר לתאורת השמש. לא קשר לתאורת השמש, בדיוק. ואיך הילדים מגיבים למנה כזו? מה שהם מגיעים לראות נקניקיה בצורה אחרת, כמו שאתה אומר, בצורה של הנקניקיה. מגיבים, הם נולדו לתוך זה. אני תמיד מכין להם דברים כיפים, ותמיד מנסה לעשות להם את הדברים קצת יצירתיים, ולחשוב, אתה יודע, כולם חוששים מילד בררן, שהילד לא יאכל, כן יאכל. אני מגיל ממש מהרגע שהם התחילו את שלב הטעימות, מנסה לעשות להם הכל כמה שיותר יצירתי וכמה שיותר מעניין, ובלי... אתה מוביל את הארוחה. ובלי להשקיע יותר מדי או להתפזר יותר מדי, אלא טיפה יצירתיות, כמו שאמרת. אז אם בעצם... זה ה-IRA שלי. זה ה-IRA שלך. ותיקון 190. וגם תיקון... הכל במחבת. הכל בתוך המחבת הזו עכשיו נמצא. זה מדהים איך אנחנו... ניתן לך לבן כבר. כן, כבר תפס את הצבע שלו. ממש עוד שנייה. יש לך בערך לתת להם בדקה שזה מוכן שלל מסרים חשוב. את הספיץ'. לא, אבל באמת, תומר, זה מדהים איך אנחנו מחברים עולם שהוא באמת, כמו שאמרת, צבעוני, ססגוני, לעולם שהוא קצת אולי יותר קשוח כמו הפיננסים, כי זה דורש את אותו קו חשיבה. התחכום במטבח הוא דבר שהוא חשוב, הוא נדבך חשוב. תחכום בהשקעות זה דבר שאסור לוותר עליו, לא תמיד ללכת על המוצר הפשוט. הדבר שהוא גם בעצם נגיש, לא מדובר במוצרים שהם יקרים מדי. נכון, אולי הם לא הכי זולים, אבל גם לא יקרים מדי. ואותו דבר גם בתיקון 190 ו-IRA, אני לוקח מוצר שנשמע סובך, נשמע יקר, ולהפך, אני אפילו מוזיל את העלויות של הלקוח. כמו שאתה אומר שהילדים לפעמים בררנים מדי, אני כאיש מקצוע דווקא לא מפחד מלקוחות או משקיעים שהם בררנים מדי. אוקיי. כי הכי חשוב, בשורה התחתונה אני אסגור את זה, הבירור צרכים וההתאמה למאפיינים ולצרכים של משק הבית, זה הכי חשוב. אז כמה שאלות שאני אשאל יותר, אני אלמד יותר את הלקוח, אני אדע גם לעשות את המאץ' בצורה יותר טובה. ואתה יודע מה היתרון של המנה הזאת? שאפשר לאכול אותה לפני גיל 60. אני אשמח, יש עוד הרבה זמן. איפה המצלמה שלנו? עד למעלה, תראו, יאללה, אתה רואה, יש לי מצלמה למעלה. מדהים. ככה אני גם בבית, עם מצלמות בכל מקום. יש האח הגדול, זה אצלך בבית בעצם. לגמרי יכולים לצלם אצלי את האח. עומר הגדול. הכנתי לך גם מזלגות. איפה החיסכון פה? שאין לנו פחמימה. זה נכון. זה החיסכון.
כי עם פחמימה עכשיו... למרות שאפשר לשים את זה על איזה מצע של... מצע, אהבתי את זה שאתה כבר ישר במינוחים של השף. שלך, אתה לימדת אותי. אני מספיק זמן איתך כדי לדעת. יכול, או לשים את זה על לחם, ואז... אמא שלי אמרה לי לא לאכול מהסיר אף פעם. מה? אבל אתה מסכים לי, לא? אמא של ישראל, איפה את? חוץ מסיר מטבוך אחר. לאכול מהסיר באף רצוי, רק תיזהר על הידיים שלא תקבל קביעה. שים לב, מצלמה, זה הולך להתפוצץ פה, כדאי לכם. תעבוד. נדיר. וזה בסך הכל נקניקיות, וזה קדרה כיפית כזאת, מפנקת. גם מתאים לחורף, עכשיו, לאווירת... אתה יודע מה? זה מתאים לכל עונה. כן? עזוב. למרות שזה מנה חמה, אתה חושב שגם קיץ זורם? אני אוכל חמין באמצע השרב. ראיתי את זה באינסטגרם. אין בעיות. אז אתה מבטיח לי שגם המתכון יופיע אצלי באינסטגרם, וכל המידע שדיברת פה, אצלך באינסטגרם יהיה. מרגישים את התיקון 190. מרגישים אותו? מרגישים אותו. טעים. יופי. ממליץ. אז איך אנחנו מסכמים את המאורע הזה, את הנקניקיות, את הטרי, את התיקון 190 IRA? איך עושים את זה? בסך הכל, להראות שעם טיפה תחכום, טיפה יצירתיות, אפשר גם עם חומרי גלם לא יקרים מאוד, להשיג מנה מהממת, ובתחום שלך. אז אנחנו יכולים לפתוח משרד ביחד, לא? לגמרי. משרד אחד אתה מבשל, משרד אחד אני נותן את כל ה-say שלי על השקעות, והלקוח עובר משרד. נשמע לי דיל מהמם. מדהים. כיף, תודה רבה עומר. קודם כל לי היה מאוד טעים ומאוד מאוד כיף להיות איתך בפרק הזה, וחשוב מאוד שהצופים ידעו שתחכום, חשיבה, יצירתיות זה משהו שהוא must בהשקעות וגם must במטבח. רוצים לדעת עוד דברים, לדעת עוד מתכונים, תעקבו אחרי עומר מילר באינסטגרם, תדעו עוד המון דברים על אוכל, תעקבו אחריי בדף המרכז לתכנון פיננסי, ותדעו גם עוד המון פרטים מקצועיים בהשקעות, ביטוח, נדל"ן ואשראי. תודה רבה. תודה, לך בוא נאכל. עומר, איזה טעים. עשי לנו את זה אולי אפילו בצלחת. זה תיקון 183. אל תערבב. IRA על ביצה. חסכונות רדומים, מגוון השקעות אלטרנטיביות והשקעות בשוק ההון. חפשו המרכז לתכנון פיננסי בגוגל.